לא הבנתי, למה צריך כשרות למלחם? אז זה אוכל? ומה ההבדל בין כשרות רגילה לבין כשרות מהדרין? מה הולך כאן? אתם רואים את המדיד הזה? כן, כן, זה שאומר לנו כמה מים יש במלחם. ברגע שנוציא מים מהמלחם, המים יוצאים מהמדיד ונכנסים לתוך המלחם ומתבשלים בשבת. זהו? זה כל הסיפור? ממש לא. יש מלחמים שיש בהם גם תרמוסטט, וכאשר מוציאים מים מהמלחם, התרמוסטט יכול לעבוד ולגרום לגוף חימום לחמם בשבת. עכשיו הבנת מה ההבדל בין כשרות מהדרין לכשרות רגילה? האמת שלא כל כך. בכשרות מהדרין אין שום השפעה על התרמוסטט, וגם המים שבמדיד חמים. בכשרות רגילה יש השפעה לא ישירה ולא ודאית על התרמוסטט, או שהמים במדיד לא מספיק חמים. אבל כאן מגיע האבל הגדול. אם רוצים להוסיף מים למלחם ביום טוב, אז אי אפשר להשתמש במלחם בכשרות רגילה, כי השפיכה של המים תשפיע על התרמוסטט, וזה יפעיל את הגוף חימום בחג. שבת שלום וחג שמח.